יודע, ומה שבטוח זה שחברים שלו יבואו לחפש אותו. מה זה, עינות? מי תקע? מי שתקע? אתה גם לא יכול לעשות ככה, לא תפקד, אני יודע, אני לא מרפץ לך. רגע, אתה מצלם אבל? כן, קידה. באמת, עכשיו על הקלף שקיביתי לא לשחק עליו כל הערב, אבל מחר ב-7:45 אני יורד לדרום למילואים לשבוע. כל אחד מה שמגיע לו. אבל את מבינה, ואני אוכל לאכול בשטח דברים הרבה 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 יותר גרועים. כן, אני יודעת. אז הנה שיחקתי לקלף המילואים. מעכשיו כל הערה. אנשים. לך תביא את המסטינג. יאללה, בואו. אוקיי, יאללה. מצלמה מוכנה? כן. מצלמה מוכנה? יום העצמאות מחר. אני חושב שמחר יום העצמאות. מחר נחגוג. נחגוג מחר. מחר נחגוג? נחגוג מחר. מחר נחגוג. אולי נחגוג מחר. מחר יום עצמאות, מה קורה? מה, לא אמרתי כאן? לא. חוף לבנון. מה, מה, עוד אחד, עוד אחד? אקשן. זה דווקא טוב אם הוא מוצא את מצחוק בקיום בשכנה. כן, אם זה השכנה.